רק לפני 62-65 שנים, העם היהודי היה אפר ואפר. אפשר היה לקחת אותו ופשוט להשמיד אותו, כי לא הייתה לו שום הגנה. העובדה שהצלחנו להקים כאן מדינה, היא דבר שאולי אנשים לא מבינים את זה. אבל כשאני רואה את הילדים הקטנים משחקים בכזה ביטחון, שיש להם מדינה ויש להם צבא כזה ויש להם מעצמה בכל המובנים, הדבר הזה הוא פשוט הפלא הכי גדול של ההיסטוריה האנושית, אחרי 2000 שנה שלא היינו כאן. כל הזיכרונות של הילדות שלי הם מכאן. פה גדלתי, פה כל אבן מדברת אליי. סך הכל הבית כבית הוא מאוד מאוד קטן. כמה נפשות בתוך הבית? היינו אמא שלי ואח שלי ואני. כאן זה חוב העלייה. יותר הוביל אותי פה לחבר'ה, פה למשחקים, גם פה שיחקנו. וכאן כשאבי נפטר, אז... אביך נרצח. כן, אני לא יכול להגיד את המילה הזאת, אבל כן, אבי נרצח, לצערי הרב, בשוד בנק. כשהוא היה מנהל הבנק, וזה היה שוד בנק הראשון בארץ. אתה תוכל לספר לי מה זה עושה לילד בן 6 שהוא שומע שאביו מת? תראה, בוא, אני אומר רק דבר אחד. כל ילד בן 6 שאביו פתאום איננו, לצערי הרב, לא זוכר אותו. וזה הכאב הכי גדול שיש, שאתה בעצם לא זוכר את האבא, ואתה זוכר איזה תמונה פה, תמונה שם, לפעמים אני לא יודע אם אני ממציא את התמונות האלה או לא. ומה שהכי כואב לי זה את הרבה פעמים לראות ילדים ככה עם האבות שלהם, ואני אומר, חס וחלילה שלא יקרה שום דבר, כי אם יקרה משהו, הילד הזה לא יזכור שום דבר. אם לא היית גדל כאן, יכול להיות שלא היית מתייחס כל כך לחברה, חד משמעית. חד משמעית? חד משמעית. אני חושב שכל אדם הוא תבנית נוף מולדתו. כל הראייה שלי הייתה תמיד לטובת המקומות היותר מרוחקים. מה שלומך? מה נשמע רחלי? בסדר גמור, מה וואו, איזה הפתעה. איך עברת פה בכביש ככה? לא, אני כאן אצל משפחת שלומוביץ'. בטח, נו, ישראל ויאנקלה וכולם. מחכים לך. מה, הם כולם פה? כן, כולם פה, בוא תיכנס. צלצולי פעמונים. אבל המשפחה הזאת, משפחת שלומוביץ', היה לה הורים שלהם משהו מיוחד, בית ספר ליידיש. נכון. הלכנו ללמוד יידיש. מבחינתי היה לזה ערך מוסף אחד. בהפסקה הייתה הפסקה של חצי שעה, שיכולנו לשחק פינג פונג. חנוכה או חנוכה, היום טוב השיינר, הלוסטיקר אפרי לכר, נשתינו חזוינר. אנחנו בלי שום בעיה יכולים לפנות למרכז. גם מבחינה כלכלית וזה, אנחנו את באר שבע לא נעבור. אני חושב שכל אדם צריך להאמין שהאפשרות שלו קיימת להצליח בכל תחום. אני מאמין בזה, ואני חושב שדווקא, למרות שנהוג לחשוב אחרת, דווקא מדינת ישראל היא ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות. כבוד המשנה לראש הממשלה, השר לפיתוח הנגב והגליל, מר סילבן שלום. מה שלומכם? אני מאמין בשלום מהעולם הערבי, אני מאמין שבסופו של דבר נצטרך לחיות כאן ביחד, ואני מאוד מקווה שהדבר הזה יקרה הרבה יותר מהר מה שחושבים. אני מאמין שמדינת ישראל היא מדינה חזקה שתחיה פה לנצח.